ערב טוב, אנחנו נתחיל קצת לפני שנתחיל באוצרות חיים. אז שבוע שעבר דיברנו על ההשתלשלות של כתיבת הכתבים של המערכו, מה שהוא למד מהארי, וראינו שלמעשה היו למערכו 3 מהדורות של הספרים שלו. הייתה לו מהדורה קמה, שזה מהדורה ראשונה, מהדורה בתרא, מהדורה תניאנה, מהדורה שנייה, ומהדורה בתרא הייתה לו מהדורה אחרונה. שהוא עשה 3 מהדורות של הספר שלו שנקרא עץ חיים. עכשיו, הוא קרא לספר שלו עץ חיים על שמו, קראו לו חיים ויטל, אז הוא קרא לספר שלו עץ חיים על שמו, שם הוא כתב את הספר בצורה של 8 שערים, הוא חילק את זה לשני כרכים, בכל כרך היו 4 שערים, ואז הוא עשה את השער הראשון, הוא קרא לו שער כתבי מורי. היום במהדורות שתראו של 8 שערים לא כל כך תמצאו את זה, הרב הלל עכשיו התחיל להדפיס את המהדורה הראשונה, את כל המהדורה כמה של כתבי המערכו, ואז יש לנו את הספר הזה שנקרא שער כתבי מורי. שער כתבי מורי לקח המערכו את כל מה שהארי כתב, מה שהוא מצא אצלו בבית בצפת, ומה שהוא מצא מכתיבת הארי עצמו נטו, והכניס את זה שם לתוך הספר, עשה לו שער אחד כספר אחד מתוך 8 שערים. אוקיי? אז הוא ריכז את כל הכתבים של הארי בשער אחד, שם אנחנו רואים פירוש של הארי לספרא דצניעותא, ספרא דצניעותא זה ספר הצנועים, כן? שמופיע בתוך הזוהר עצמו בפרשת, כאילו אנחנו נראה אותו בספר שמות, בפרשת תרומה. מה? לא, בשלח לא מופיע ספרא דצניעותא, מופיע שם בפרשת תרומה, זה ספר הצנועים, הספר עצמו, לא, ספר הצנועים, זה כאילו ספר שכאילו אלה שילמדו אותו בצניעות, כאילו בסתר. כן, אבל יש, תשימו לב, יש פה, ראיתי ברמח"ל דבר יפה, הרבה פעמים תראו בהידרא זוטא למשל, שנגיד, או בהידרא רבא, פעם הוא אומר בצניעותא דספרא, פעם הוא אומר בספרא דצניעותא. ואז הוא מסביר הרמח"ל מה ההבדלים, אז הוא אומר, יש את ספרא דצניעותא שזה ספר הצנועים, ויש את הצניעותא דספרא, בצניעותא דספרא הכוונה היא, מה שהבינו בפרשנות של ספר הצניעות. עכשיו, ספרא דצניעותא בנוי במודל של 5 פרקי משנה, משניות קצרות כאילו, ו5 פרקים מאוד קצרים, ושם יש את כל הקבלה בתמצית. כמו שהפתח אליהו מדבר לנו, פתח אליהו שאנחנו מכירים אותו מהקדמה השנייה לתיקוני הזוהר, פתח אליהו שאנחנו מכירים בסידור, הוא גם כן מביא את כל העניין של הספירות בתמצית, בקיצור, את השתלשלות שלהם. אז ספרא דצניעותא מדבר למעשה על המודל של כל הקבלה בתמצית מאוד מתומצתת, ורשב"י בתוך הזוהר מביא הרבה מאמרים של הסברים לספרא דצניעותא. מה שיש הסברים לספרא דצניעותא, הוא מנסה להסביר את זה בתוך המודל של הזוהר עצמו. אז הארי כתב במצרים, אנחנו יודעים שהוא כתב עוד במצרים פירוש לספרא דצניעותא, אנחנו גם יודעים ממכתב שהוא כתב, היה לו תלמיד אחד שאנחנו יודעים עליו במצרים, שקראו לו רבי שמואל אבן פודילה, תלמיד אחד שאנחנו יודעים עליו במצרים, כי במצרים הוא לא כל כך לימד, ויש לו איגרת שהוא כתב לרבי שלמה אבן פודילה, שהוא שאל אותו איזה 3 שאלות, ואז הוא באחת התשובות שהוא כותב לו באיגרת, הוא כותב לו, תלך אצל אח שלי במצרים, השארתי אצלו עותק של הפירוש של ספרא דצניעותא, תמצא אצלו את הפירוש לעניין הזה והזה, ואז הוא מפנה אותו לשם. אז בשער כתבי מורי מופיע הפירוש של הארי לספרא דצניעותא, יש לארי שם עוד פירושים שהוא כתב לזוהר עצמו. רבי שמואל ויטל, הבן של רבי חיים ויטל, לקח את השער כתבי מורי הזה, ופירק אותו, הוא פירק אותו אצלו ב8 שערים שהוא אחרי זה כתב, והדפיס אותם וערך אותם מחדש, והוא פיזר את כל מה שהארי דיבר בתוך 8 שערים עצמם. אז עכשיו אם אתם תחלו לקרוא את 8 שערים, מה שנקרא מדי פעם תראו שהוא כותב, כתב מורי, מצאתי מכתיבת היד הרב הגדול, כאילו שם תמצאו רמזים שזה כתבים שהארי עצמו כתב וכו'. שער מה שיש ב7 שערים הנוספים שהוא כתב, זה מה שהמערכו כתב לפי הבנתו את דברי הארי.
המערכו מספר שהארי לא לימד אותם כסדר, זאת אומרת, הנה זה פרק א', זה פרק ב', זה פרק ג' בצורה הזאת, אלא הוא לימד אותם בסגנון של סוגיות, וכשהמערכו כתב את הרעיונות האלה של הארי, סך הכל הארי היה בצפת סך הכל תקופה של איזה שנה ו7 חודשים, זה כל הסיפור. כל מה שאנחנו יודעים שהוא הפך את העולם, זה מהשנה ו7 חודשים האלה. במצרים אנחנו לא יודעים עליו הרבה, במצרים הוא חי עד גיל 35, אנחנו לא יודעים עליו הרבה מחייו במצרים, אנחנו יודעים דברים מאוד בסיסיים, אבל מה שהוא בא ולימד קבלה וכו', את הרעיונות הקבליים שלו, אנחנו יודעים רק מהתקופה שהוא נמצא בצפת. כשהמערכו לומד אצלו, המערכו סך הכל צעיר, המערכו בגיל 27, ושהארי נפטר הוא בגיל 29, סך הכל אדם צעיר. שתבינו, הוא סיים בנגלה ללמוד אצל האלשך, והוא קיבל ממנו הסכמה ליורה כשהוא בן 52. כשהמערכו בן 52 הוא רק מקבל הסכמה ממנו הסמכה ליורה, זאת אומרת מה שנקרא הוא סיים מבחני רבנות בגיל 52, שכבר הוא מקובל מה שנקרא ידוע ומבוסס וותיק וכו'. האלשך ניסה גם לבוא ללמוד קבלה אצל הארי, והארי דחה אותו, והארי אמר לו שהוא בא לפה ללמד רק את המערכו בלבד, לכן הוא לא רצה ללמד אותו קבלה את האלשך. האלשך היה הדרשן הידוע בבית הכנסת בצפת, יש את הסיפור היפה שהוא סיפר בפרשת לבן עם יעקב, איך שהוא נרמה את יעקב 100 פעמים, אז ראו את הארי כל הזמן בבית הכנסת צוחק, ראו אותו כל הזמן צוחק, הארי הקפיד לא ללמד בבית הכנסת, קצת ראיתי שאצלכם למטה גם כן, מקפידים על דיבורים בזמן אז הארי באמת הקפיד לא לתת שיעורים בבית הכנסת. כי הוא פחד שמה יגיד איזה דברי חול באמצע וכו', אז הוא הקפיד לא לומר שיעורים בבית הכנסת, אז מי שהיה דורש בבית הכנסת זה היה אלשך. והאלשך צחק כל השיעור, הארי היה צוחק כל השיעור, ואחרי זה שאלו אותו מחוץ לבית הכנסת, למה הוא צחק בזמן השיעור, אז הוא אמר כשהאלשך הסביר פה איך לבן רימה את יעקב 100 פעמים, אז הורידו את לבן מעולם האמת פה לבית הכנסת, ועל כל פירוש של האלשך, אז לבן היה מעניין עם הראש, כן, מה שנקרא, ככה היה, ככה רימיתי אותו. אבל מצד שני, הארי לא רצה ללמד אותו קבלה, את האלשך. הוא אמר לרבי חיים ויטל, שבאתי ללמד בעיקר אותך, אבל עם כל זה הייתה לו קבוצה נוספת, שהארי מלמד אותה בבית הכנסת, כאשר אנחנו יודעים מתוך ספר החזיונות של המערכו, שהיו למעשה 4 קבוצות שלמדו אצל הארי, הייתה קבוצה שלמדה מחצות הלילה ועד הנץ, אחרי זה מתפללים נץ, אחרי זה קבוצה הייתה שלומדת אצלו מהבוקר עד הצהריים, קבוצה אחרי הצהריים עד הלילה, ועוד פעם קבוצה עד הלילה עד הנץ. אז היו אצלו 4 קבוצות, הקבוצה הבכירה שבה נמצא רבי חיים ויטל, הייתה לומדת אצלו מחצות הלילה ועד הנץ. המערכו מספר שבתחילת דרכו הוא לא הבין את דברי הארי, עד שהארי לקח אותו לכנרת ונתן לו לשתות מבארה של מרים. הוא מתאר שם בשאר הגלגולים, שהוא נתן לו לשוט בסירה עד בערך מקום שהיה מול לקבר רבי מאיר בעל הנס, אמר לו שיעצור, נתן לו לשתות עם כוס מים, ומאז הוא אומר נפתחו לי שערי החוכמה, והצלחתי להבין כל מה שהרב מלמד וכו' וכו'. המערכו כותב שבזמן פטירת הארי, כשהוא לא היה ליד הארי, זה אחד הדברים הנדירים שהיה, מה שנקרא זמן הפטירה של הרב, והמערכו לא נמצא לידו, אבל הוא מספר שאמר לו הרב בנימין כהן, שאמר לו הארי, אתם לא הבנתם אותי בכלל, כל מה שכתבתם אל תפרסמו, כיוון שלא הבנתם את דבריי, רק חיים הוא הבין את הדברים שלי, כי נתתי לו לשתות מבארה של מרים, אז למעשה כאילו כביכול הארי נתן לו את העדיפות, את הבחירות הזאת של הכתבים שהוא כתב בשמו. עכשיו המערכו לא ידע שהרב שלו הולך למות תוך איזה שנה ו7 חודשים או שנה וחצי וכו' כשהוא נמצא אצלו, ולכן כשהוא בתור בחור צעיר בגיל 27 מתחיל לכתוב את הרעיונות, אז הוא מסכם לעצמו בקיצור את מה שהרב הסביר לו, הוא שם בצד את הדפים, זאת אומרת הוא לא התכונן לעשות פה איזה ספר או איזה מהדורה וכו'. זה קורה לנו לפעמים שאנחנו נגיד שומעים שיעור, רוצים לרשום בצד ראשי פרקים, אז אנחנו רושמים לעצמנו בקצרה את מה שלמדנו, שמים בצד. אנחנו לא מחפשים עכשיו לעשות פה איזה מהדורה של ספר, להדפיס אותו לרבים, להפיץ אותו וכו'. כשהארי נפטר, פתאום המערכו קולט שיש לו ביד
איזה חומר נפץ, כי הארי נפטר, אנחנו דיברנו על זה שבוע שעבר, הוא גילה להם איזה סוד מסוים שבגללו הוא חלה מהסוד הזה ונפטר. היה לו עוד סוד, אמרתי לכם, שהוא גילה להם למשל על ההסבר על קריאת ים סוף, מה הסוד של קריאת ים סוף, איך נוצר העניין של קריאת ים סוף, וכשהוא גילה להם את הסוד הזה, הוא בהתחלה לא רצה לגלות להם, הם לחצו אותו, התלמידים, וכשהוא גילה להם את הסוד הזה, אז הגיע איזה עורב, וצבח, והארי שתק, שאלו אותו מה קרה, אז הוא אמר להם שהעורב אמר לו, שבגלל שהוא גילה להם את הסוד הזה, אז הבן שלו ימות. באמת הבן שלו נפטר, בגלל הסיפור הזה, ואז המאחור מגלה שלמעשה, זה לא סתם שאני לומד פה איזה תורה של סוד, יש פה איזה חומר נפץ, שכאילו אם אני לא לומד אותו נכון, ולא מפיצים את הידע בצורה נכונה, זה יכול לגרום נזק. הנה עובדה שהרב נפטר מהסיפור הזה. ומה שעושה המאחור, הוא פונה לכל התלמידים ואומר להם, תקשיבו, כל מה שכתבתם תיתנו לי. הוא לוקח לכולם את הכתבים. כי כל אחד כתב לעצמו איזו רשימה או משהו, סיכום של דברי הארי, והוא לוקח לכולם את הכתבים, הוא אפילו יוצר איזה שטר התקשרות כזאת בין כולם, בין כל הקבוצה, והוא משביע אותם, שלא ילמדו קבלת האחרים, ולא ימסרו את הרעיונות שלמדו מהארי, כאילו, הוא למעשה סוגר בפני כולם את כל הידע הזה, שהוא מחזיק את הכתבים בנפרד אצלו ביד, למעט תלמיד אחד שהיה די בכיר לא לתת לו את הכתבים, זה רבי יוסף אבן טבול, או בכינוי שלו רבי יוסף המערבי, או רבי יוסף המוגרבי, שכתב את הרעיונות של הארי גם כן, אבל הוא לא הסכים לתת למאחור את הכתבים שיש לו, ולכן את הכתבים שהיה לו ביד, הוא כן הפיץ מן התלמידים שלו, רבי יוסף אבן טבול, והכתבים האלה גם כן זלגו גם כן לאירופה במשך התקופות, גם התפשטו בארץ ישראל, ועוד פעם, כמה הוא הבין את הארי זה עוד שאלה, אבל הכתבים האלה יצאו החוצה והתפרסמו הרעיונות של הארי בין המקובלים שרצו לדעת. המאחור מצד שני, מחזיק את כל הידע אצלו לבד, הוא כל הזמן מנסה לערוך את הכתבים. שנה ראשונה בערך אחרי הפטירה של הארי, הוא מוציא את המהדורה הראשונה של העץ חיים עצמו שהוא ערך, שהוא חילק אותו ל8 שערים, שאני אומר, הוא עושה את המהדורה הראשונה, זה לא מהדורה לפרסום, כאילו זו מהדורה שהוא עורך אותה ושומר אותה לעצמו, הוא לא מפרסם את הכתבים האלה למקובלים, כולם יודעים שהוא מחזיק את הידע, כולם יודעים שהוא מחזיק את האוצרות, אבל הוא לא נותן לאף אחד להסתכל אפילו בתוך מה שיש בכתבים. ושוב פעם, אחרי שהוא עושה את המהדורה הראשונה, הוא עובד על מהדורה שנייה, ואחרי זה גם אמרנו, הוא עושה גם מהדורה שלישית. בשלב מסוים, חלק מהכתבים שהוא עורך, הוא גונז אותם בבית העלמין בצפת. חלק מהכתבים הוא גונז, חלק מהכתבים הוא משאיר אצלו, ואז הוא משאיר את זה לבן שלו, רבי שמואל ויטל בדמשק. המאחור נפטר בגיל 82, שנת ש"פ, 1620, זאת אומרת, הוא נפטר מבוגר, תחשבו שהוא עורך את הכתבים האלה מגיל 29, אז כל הזמן הוא מתעסק בעריכה, בתיקון שלהם, בסידור שלהם וכו'. הוא לא מפרסם לאף אחד כלום. הייתה קבוצה של תלמידים שלמדו אצלו, ביניהם היה גם אב בית הדין בצפת, שקראו לו רבי יהושע בן נון, שהיה יהודי עשיר גם כן, והוא כל הזמן מתחנן למאחור, תן לי כלום, המאחור לא נתן להם בכלל כלום. הייתה תקופה שהמאחור מספר שהוא היה בין החיים למתים, בערך תקופה של איזה שנה, והוא היה אצל האח שלו, רבי משה ויטל בצפת, ובשלב מסוים בא רבי יהושע בן נון, אמר לרבי משה ויטל, תשמע, אני אתן לך קצת כמה לירות, תוציא את האח שלך לבית חולים, את המאחור, תוציא אותה לבית חולים, כמה ימים מהבית, אנחנו ניכנס, נראה את הכתבים, נתחיל להעתיק. באמת ככה הם עושים, הם מוציאים אותו ל3 ימים מהבית, לבית חולים בצפת, הם מביאים 100 סופרים, 100 סופרים שתבינו, 100 אנשים שיעתיקו מההיסטריה, שהם רוצים להעתיק את הכמות, כל אחד מעתיק 6 דפים סך הכל, זאת אומרת, ההספק של כל אחד מהסופרים זה יומיים, זה כאילו כל יום 2 דפים, הם מעתיקים 600 דף בסך הכל, זה אתר ניירים, אתר, זה גימטריה 600, זה אתר ניירים שהם העתיקו, אחרי זה רבי חיים ויטל מתעורר, ומה שנקרא חוזר לתפקוד מלא, מחזירים אותו הביתה, והוא לא יודע מה הסיפור הזה, ואת ה600 דפים האלה שהם העתיקו, הם מה שנקרא מתחילים לפזר בין המקובלים אצלהם פה בארץ, וגם זה זולג לאירופה. עכשיו זה 600 דף שהעתיקו לא בצורה מסודרת, זה לא היה ספר עם פרק א', פרק ב', כותרת וכו' וכו', אלא מצאו 600 דף, העתיקו 600 דף, אז כאילו הדברים לא מסודרים בתוך הכתבים. מה שיוצא וזולג לאירופה, יוצא עוד פעם, לא משהו מוגע ומסודר, אלא יוצא דברים שלא, כאילו לא עברו איזו הגעה סופית ועריכה סופית לקראת ההפצה שלהם. אבל זה מה שיוצא באירופה, בגלל שרבי חיים ויטל מחזיק אצלו את כל הידע.
כשהוא נפטר בדמשק, הוא משאיר לרבי שמואל ויטל, שנולד לו מהאישה השלישית שלו. למערכו יש 3 נשים, בשאר הגלגולים הוא מספר גם כל אחת, כאילו מה שורש נשמתה, איך היא קשורה אליו וכו' וכו'. מהאישה השלישית נולד לו רבי שמואל ויטל, שהוא יחסית עוד צעיר, כאילו לגיל של המערכו. תחשבו, הבית יוסף גם כן התחתן עם 3 נשים, והבית יוסף נפטר בגיל, נולד ב-1488, הוא נפטר ב-1575, זאת אומרת, גם הוא היה בגיל איזה 90 בגיל בערך 94-95 הוא מתחתן עם אישה שלישית, נולד לו הבן שלו, מהאישה הזאת שהוא ערך אחרי זה את כל הכתבים של השו"ת שלו, של שו"ת בית יוסף וכו'. זאת אומרת, אם לא היה נולד לו איזה ילד צעיר, אז לא היה לנו גם חלק מהשו"תים של הבית יוסף. רבי שמואל ויטל, אבא שלו משאיר לו את הכתבים, ואבא שלו אומר לו, תקשיב, אתה לא מראה לאף אחד את הספר. ואם מישהו רוצה לראות, הוא אומר לו, תחזיק את הספר ביד, ותראה לו, כאילו, אל תיתן גם את הספר. כאילו, אם אתה רוצה להסתכל, תסתכל מה כתוב, כמה כבר אתה יכול להסתכל. יש סיפור של השלה מספר, השלה, רבי שלמה הלוי הורוביץ, שמגיע מאירופה, הוא מגיע לביקור בארץ ישראל בירושלים, אחרי זה הוא נוסע לדמשק למהרש"ו, רבי שמואל ויטל, הוא בא לבקר אותו, הוא רוצה לראות את הכתבים של האבא, של המערכו, מה הוא השאיר, והוא מספר שהוא נתן לו רק להסתכל בספר, כאילו הוא מחזיק לו את הספר ביד, הוא היה אצלו בסקנה איזה שבוע, וכבר התייאש, כאילו חזר לאירופה, הוא הבין שלא הצליח לקבל יותר ידע, ולכן אם תראו בספר שני לוחות הברית של השלה, תראו שהוא מצטט פרדס רימונים הרבה, כן, פרדס רימונים מהרמ"ק הוא מצטט, מהרי"ם כמעט לא מביא דברים, כיוון שלא נתן לו להסתכל בספר, הוא יכול להעתיק אפילו דברים. יש 2 מקובלים שמגיעים ללמוד אצל רבי שמואל ויטל באותה תקופה, אחד מהם קוראים לו רבי יעקב צמח, רבי יעקב צמח נולד בפורטוגל כאנוס, הוא לא ידע אפילו בכלל שהוא יהודי, בשלב מסוים הוא מתוודע על היהדות שלו, ואז הוא עוזב את פורטוגל, נוסע לאיטליה, לומד שם קצת יהדות, ומאיטליה אומרים לו, אתה רוצה להתקדם, סע לירושלים, הוא מגיע לירושלים, נכנס קצת לתורת הסוד, לתורת הקבלה, לומד הידע שהיה אז בירושלים, ואומרים להם, אתה רוצה להרחיב, יש את המקובל רבי שמואל ויטל בדמשק, אבא שלו היה בכיר התלמידים של הארי, רבי חיים ויטל, הוא מחזיק את הידע, סע לשם, אז הוא מספר שהוא נוסע לדמשק, ללמוד אצל רבי שמואל ויטל, והוא אומר, רבי שמואל ויטל גם כן מחזיק לנו את הידע בצורה נסתרת, הוא אומר, היום למד אותנו קבלה רק בשבת, למה? כי אי אפשר לכתוב, אי אפשר לסכם את השיעור, אי אפשר כלום, אז הוא מספר על עצמו מסכן, כמה שהיה לו קשה, הוא היה צריך מה שיקרא כל השבת, לחזור ולשנן מה הוא אמר, כדי לזכור שבמוצאי שבת ירוץ לכתוב את הדברים. אז אתם מבינים גם שאם הוא כותב את הדברים במוצאי שבת, זה לא מילה במילה, ולא תמיד מדויק, וכו' וכו', וזה יוצר בלגן. היה עוד מקובל אחד שלמד איתו אצל רבי שמואל ויטל, קראו לו רבי מאיר פופרש כץ, והם שומעים מרבי שמואל ויטל, שיש כתבים שאבא שלו גנז אותם בכלל, לא הכל הוא נתן לו לפרסם, אלא חלק מהכתבים הוא גם גנז, ואז בשלב מסוים הם מחליטים לעשות שאלת חלום, שהמערכו יתגלה, לספר להם איפה הוא גנז את הכתבים האלה. את הכתבים האלה הם מוציאים, אחרי זה מבית הקברות בצפת, יש גם גרסה של רבי אברהם אזולאי, שהוא גם נצא כתבים של המערכו בגניזה בחברון, גם כן סיפור מאוד מעניין, וחלק, הכתבים האלה הוא נתן גם כן לרבי יעקב צמח. ואז הם מספרים שרוב הכתבים שהם מצאו מהגניזה, הכל ברוך השם פחות או יותר היה נשמר בצורה טובה, למעט חלק מהדפים שלא שרד, וכל אחד מהם, התלמידים האלה, עורך ספר. הספר הזה, אוצרות חיים, עורך אותו רבי יעקב צמח, מהכתבים שגנז המערכו. זאת אומרת, הספר הזה, המערכו הרגיש משהו שלא נתן לו להפיץ את זה הלאה, אלא הוא החליט שהוא רוצה לגנוז את זה. אנחנו נראה קצת שהכתבים האלה קצת יותר מבוארים. דווקא הכתבים המבוארים יותר, זה הכתבים שהוא גנז. זאת אומרת, אוצרות חיים שערך רבי יעקב צמח, על סמך הכתבים האלה שהוא מצא. ספר עץ חיים המפורסם שאנחנו מכירים, זה כתבים שרבי מאיר פופרש כץ ערך על סמך הכתבים שהוא מצא בגניזה, אבל שימו לב עוד פעם, לספר הזה הם קוראים עץ חיים, אבל ספר המקורי, כל 8 שערים היה נקרא עץ חיים, ככה קרא לו רבי חיים ויטל, עץ חיים הוא קרא לכל 8 שערים. היום יש לנו כאילו את האוצרות חיים בנפרד, יש לנו את העץ חיים המפורסם בנפרד, שהוא קצת מהדורה יותר ארוכה ויותר גדולה מזאת, ואתם תראו בעץ חיים, הרבה פעמים כתוב בכל פרק, יש לך כתוב בהתחלה ראשי תיבות מ"ם קוף, שזה מהדורה כמה,
יש לך מם תף, שזה מהדורה תינניה, ויש לך מם ב' שזה מהדורה בתרא. זאת אומרת, כאילו, אתם רואים, הנה, לקחנו בספר, אספנו את כל המהדורות, ותעשה השוואה מה הוא כתב בהתחלה, מה הוא כתב אחר כך, איך הוא השתנה בהסבר וכו', תוכל להסתכל את ההבדלים של העריכה של הכתבים של המערכו. יש עוד ספר שהיה גם בגניזה, שנקרא מבוא שערים, שהוא מאוד מרחיב, והוא בספק מרתק, שם הוא מרחיב יותר, נדבר קצת, שכנס לעניין של הפרצופים, הוא מדבר שם יותר בהרחבה על פרצופי עתיק, על פרצופי עריך, יותר מאשר מדובר פה באוצרות חיים, או בספרים האחרים שלו. אז זה גם ספר מרתק, ושימו לב, זה ספרים שהוא גנז. אין לנו הסבר למה הוא גנז את זה, אבל אנחנו יכולים לזהות שיכול להיות שהוא הבין שכבר הוא הכניס פה בכתבים האלה, כבר פרשנות שלו, זאת אומרת, זה לא איזה 100% דברי הרב, מה שהוא הבין, אלא זה כבר דברים שהרב אמר לי, וכבר הכנסתי גם פרשנות נוספת של עצמי. יכול להיות שאכן הוא גם גנז אותם, והשאיר את הדברים המקוריים יותר, שהוא השאיר בשמונה שערים לבן שלו רבי שמואל ויטל. רבי שמואל ויטל אמרנו, מחזיק אצלו את הכתבים, וגם לא כל כך מפרסם אותם, לא מרשה לאף אחד להסתכל בהם, ולקראת זקנתו הוא מבין שאם הוא לא, מה שנקרא, הוא מתחיל להפיץ את זה החוצה, אז זה ייעלם. ואז רק לקראת זקנתו הוא גם עושה עריכה חדשה לשמונה שערים שאבא שלו משאיר לו, אמרנו שהוא לוקח את השער כתבי מורי של הארי, כל מה שהמערכו אסף בשם הארי שהוא כתב, והוא מפזר את זה בכל השמונה שערים, ואז חסר לו עכשיו שער, נכון, לרבי שמואל ויטל, כי אבא שלו השאיר לו 8 שערים, בתוכם יש את שער כתבי מורי, אם הוא פיזר את זה, אז הוא צריך לייצר שער חדש, כדי שיהיה 8 שערים, ואז הוא מייצר שער חדש, הוא קורא לו שער מאמרי רשב"י. אז אתם תראו היום בשמונה שערים, שער מאמרי רשב"י, שזה כאילו הסברים לפי קבלת הארי, על המאמרים של רשב"י. מה זה מאמרי רשב"י? זה הזוהר, זה תיקוני הזוהר, ספרדי צניעותא וכו'. זאת אומרת, כל הפרשנות שיש לנו על הזוהר, מרוכזת היום בשער מאמרי רשב"י, ששם יש דברים שבעיקר אמר הארי, ובתוספת דברים שהמערכו כתב בשם הארי, לפי ההבנה שלו של דברי הרב. אוקיי? אנחנו מתעסקים היום בספר אוצרות חיים, שהוא כמו איזה קיצור של העץ חיים עצמו, כי העץ חיים עצמו יותר ארוך, יותר גדול, ואנחנו נראה שנתחיל להיכנס לתוך הספר, יש פרקים שהם יותר קצרים, ויש פרקים שקצת יותר באים בהרחבה יותר. זאת אומרת, זה הכתבים שמצאו בגניזה, לכן יש לפעמים בקטעים, בפרט בהתחלה יש יותר קיצור, אחרי זה נכנס קצת הספר לאיזה מהדורה יותר מורחבת, ואז יש לנו הסברים קצת יותר מורחבים. עכשיו, לפני שנתחיל את הרעיונות האלה, נסביר כמה דברים בסיסיים, קצת על הקבלה, שנבין גם את הדברים. אנחנו יודעים... איזה הקדמה? את ההקדמה של המערכו? אתם רוצים לקרוא את ההקדמה שלו? אין לי בעיה. אין לי בעיה. אז קודם כל שתדעו, לא, אז רגע, זה הקדמה הקצרה, לא, זה לא זה. במהדורה, לדעתי הגדולה, כן, יש, לא, זה הקדמה הקצרה, אבל יש הקדמה מאוד מפורסמת שלו, שהיא מופיעה בדרך כלל בשאר ההקדמות, שאר ההקדמות שמו אותה, הוא כתב אותה לשאר ההקדמות, שם היא הקדמה יותר ארוכה. שם ההקדמה היא קצת יותר מעניינת, למה יותר מעניינת? כי שם הוא מדבר א' על החשיבות של לימוד הקבלה, אתה רואה לפי ההקדמה שלו, שהיה איזה מאבק, כאילו היה מאבק גם בתקופה שלו, גם בין הרבנים, כאילו שהרבה אמרו, לא צריך ללמוד סוד, תתעסק יותר בנגלה וכו' וכו', והוא מדבר על הצורך ללמוד קבלה, הוא מדבר על אלה שלמעשה לא ילמדו קבלה, יחזרו בגלגול עד שילמדו קבלה, אז לכן הוא אומר, כאילו, עדיף גם להתעסק עם הדברים האלה, מאשר להשאיר אותם בלי לימוד. הוא מדבר על טענות שהיו כלפי הזוהר, גם בתקופה שלהם, האם הזוהר חובר על ידי רשב"י, לא חובר על ידי רשב"י, הוא גם מדבר על הטענות האלה, והוא גם בסוף ממליץ שם על איזה ספרים של קבלה ללמוד, הוא מדבר על הקבלה שהרעב"ד, בעל ההשגות על הרמב"ם, על הקבלה שלו, שהוא כותב עליה שהיא קבלה אמיתית, בגלל שהוא קיבל מאליהו, הוא מדבר על מקובלי ספרד שכתבו כל מיני ספרים בקבלה,
שלא תמיד היה להם גילוי אליהו, אלא כתבו קבלה מסברות, ולכן הוא לא ממליץ ללמוד את הספרים האלה. על הבן של הרעב"ד, יש לו בן שקראו לו רבי יצחק סגי נאור, זאת אומרת, לא היה רואה, הוא אומר שגם לא היה גילוי אליהו, ולכן הספרים שלו הקבלה אמיתית. יש לנו היום חלק מהספרים שהוא חיבר, כמו לבנת הספיר, על התורה, עוד כמה ספרים. הוא היה, רבי יצחק סגי נאור, היה רבם של רבי עזרא ועזריאל, שהיו שני אחים כהנים, שגם כתבו ספרי קבלה, והם למדו אצלו בפרובנס, בדרום צרפת, והם מביאים את הקבלה מדרום צרפת לספרד אחר כך, והם היו גם רבותיו של הרמב"ן בקבלה. הרמב"ן דווקא די מעניין, מאוד התנגד לפרסום, היה ויכוח מאוד גדול, האם לפרסם ספרים בקבלה וכו', הרמב"ן היה מהמתנגדים לפרסם את הרעיונות האלה, אבל אחרי פטירת הרמב"ן מתחיל להיות בספרד גילוי מטורף של ספרי קבלה, הרמב"ם, תראו בספר בשער הגלגולים, כותב המערכו שהרמב"ם לא ילמד קבלה, בגלל ששורש נשמתו ממקום מסוים, ולכן לא תהיה לו השגה בקבלה. הרמב"ן הוא כותב שיהיה לו השגה בקבלה, כי שורש נשמתו ממקום מסוים, ויהיה לו גם השגה רק לקראת סוף ימיו. וזה נורא מעניין. של מורה נבוכים? של? אין שום הקבלה, למה אתה רואה שיש שום הקבלה? תסתכל שם, משהו כותב שם, שני פרקים הראשונים, ומה שאנחנו כתבנו פה זה מעשים בקבלה, מה שכתוב בספר טיפה נדעיה בתורה. כן. בשני הפרקים האחרונים, שכתב על מעשים בראשית, הוא בא ואומר, מה שכתבנו פה זה מעשה בראשית, זה כמעט מקרי. הוא בא ואומר שכל מי שלומד צריך ללמוד את התורה, ולחפש. איך זה מסתכל את אחת הפרקים? אבל זה לא הקבלה, אני אעזור לך קצת, אני יודע מה שאתה מדבר. גם תראה במורה נבוכים, הוא הרבה פעמים קורא, הוא אומר, זה סודות התורה, זה סודות התורה, זה סתרי תורה, זאת אומרת, מה שהוא פירש אותם כסודות וסתרי התורה, זה לא הקבלה הקלאסית שאנחנו מכירים, ממש לא. זאת אומרת, הוא לא דיבר על ספירות, הוא לא דיבר על פרצוף, הוא לא דיבר כלום בתחומים האלה. אבל הם קראו, גם הרמב"ם ותלמידיו, קראו לזה סודות התורה. כלומר, אני נתקלתי מדי פעם, הייתי אומר, וואו, אולי פה איזה מישהו, אבל כלום, הם קראו לזה סודות, סתרי התורה, מה שאתם לא רוצים, אבל זה לא הקבלה הקלאסית שמוכרת, ממש לא. מה הוא ידע? לא, אז אמרתי לך, המערכו ככה כותב, הוא כותב בשם הארי, שהארי אמר לו, שהרמב"ם שורש נשמתו במקום מסוים, ואין לו שייכות לקבלה, ככה הוא כותב. כן. אני תרצה, אם היה פה שער גלגולים, הייתי מראה לך, אם לא, אני אתן לך מראה מקום, אני אצטלם לך אם תרצה. אז יש בשער גלגולים, הוא כותב עליו. אחרי הרמב"ן יש פרסום גדול לקבלה, מה זאת אומרת פרסום גדול? מתגלה גם הזוהר, בספרד. ספר הזוהר מתגלה בספרד על ידי רבי משה דיליון. זה הקבלה, זה הזוהר. כן, זה גם, כאילו, זה לא רק, כאילו, זאת אומרת, יש לנו הרבה ספרי קבלה. זה גם, זה מקביל, זה מסביר. כן, בגלל שכל קבלת הארי אנחנו נראה בנויה על הזוהר. כל קבלת הארי בנויה על הזוהר. כאילו, יש גם ספרים שקדמו לפרסום של הזוהר, זאת אומרת, עוד לפני הזוהר, יש לנו גם את ספר היצירה, ויש לנו את ספרי ההיכלות, ויש לנו את יהודי רבי עקיבא, ויש לנו כל מיני ספרים שהם מיוחסים לקדמונים יותר לפני העידן של רשב"י. כן? אבל ברמב"ן לא תמצא קבלה, הפירוש שלו על התורה לא תמצא שם שום קבלה, תחפש עד מחר. כן, אבל אין ספרים שהוא כתב. איזה קבלה, אז אנחנו... כן, אז אני כבר אראה לכם על הלוח את ההבדל, אבל שנייה רגע את ההשתלשלות. הקבלה שעוברת עדיין בספרד בתקופה הזאת של הראשונים, היא קבלה שמדברת על מודל של 10 ספירות, אני כבר אדבר על זה, היא לא מדברת על מודל של פרצופים. החידוש הגדול בקבלת הארי, שהוא מבוסס על הזוהר, זה העניין של הפרצופים, אני כבר גם ארחיב גם בעניין הזה. אבל שנדע את ההבדלים הקיצוניים. המקובלים הראשונים דיברו יותר רק על 10 ספירות, ומהארי העסק מתחיל להיפתח יותר להתרחב, והוא מדבר לא רק על ספירות, הוא מדבר גם על עניין של פרצופים, ואנחנו גם נראה שהוא גם מדבר על המודלים של העולמות עצמם. אני כבר ארחיב לאט לאט את המושגים, לאט לאט. אני רוצה שתבינו שהקבלה היא שפה.
היא שפה שאם לומדים את השפה, ואנחנו מבינים מה כתוב בתוך השפה, אז קל לנו להתמצא בתוך השפה. עכשיו, לאורך התקופות, אתה יכול לראות מקובלים שונים, או תקופות שונות אצל המקובלים, שכל פעם דיברו בשפה הזאת בצורה אחרת. עכשיו, רצו להעביר את הרעיונות בצורה סודית, אז כל אחד יצר את השפה משלו, זאת אומרת, אני יכול להראות לכם את ההבדל של השפה של המקובלים בתקופת הראשונים בספרד, אתם יכולים לראות את ההבדל בתקופת הארי, מהארי השפה נהפכה לשפה שהארי דיבר בה, הרש"ש מדבר באותה שפה, אבל יש לו ניואנסים קצת שונים, הרמח"ל מדבר באותה שפה עם ניואנסים שונים. זאת אומרת, כל אחד ישתמש במודל של השפה שלו, אם אתה תדע לזהות את השפה שלו, תדע למה הוא התכוון, אוקיי? אבל צריך לזהות את השפה. עכשיו, כן. של שפה שלו, איך שהוא מדבר בשפה הקבלית שלו, גם בזוהר יש לו שפה משלו, איך שהוא מדבר, ולמעשה הם רוצים להסביר סודות, א', בצורה שהם מעלימים את הסוד, לא כל כך מפרשים אותו, אבל ב', שגם אלה שכן בעניינים שיבינו את הסוד. ואנחנו נראה גם שהצורה של הקבלה של הארי, כל דבר שהיא באה להסביר, אז תראו, כל דבר יש לך קודם כל הקדמה. כאילו להסביר לך איזה רעיון, קודם כל נותן לך איזה הקדמה, מסביר לך איזה מודל, ואז עכשיו לפי ההקדמה הזאת, נבין עכשיו מה שאני רוצה להסביר. עכשיו, כל פעם שאתה מוסיף את ההקדמה, ועוד הקדמה ועוד הקדמה, אתה מתחיל להבין את הנתונים, ואז בסוף שאתם תראו את כל הנתונים מול העיניים, אז במקום עכשיו להתחיל להסביר לכם כל דבר איזה שעתיים של הקדמה, אני יכול כבר להגיד לכם משפט אחד, ואז תבינו את כל השעתיים האלה. זאת אומרת, כל פעם אנחנו צריכים להבין את הרעיון, מה שעומד מאחורי אותו משפט, אחרי שנבין את הרעיון, יהיה לנו קל להתקדם לרעיון הבא. הקבלה היא, אני נותן תמיד את הדוגמה להבדיל, היא כמו מתמטיקה. אני כדי להסביר לך איך פותרים משוואה עם כמה נעלמים, אני צריך להתחיל לך קודם כל לדעת, יש מספרים, יש חיבור, יש חיסור, יש חילוק, יש כפל, לאט לאט להתקדם, ככל שנוסיף את הנתונים, נוכל להתקדם להבין את הנתונים הלאה. אז גם כן, אם אין לי את הנתונים הראשוניים כל הזמן, קשה להתקדם במודל, ולהבין מה קורה הלאה. לכן פה חשוב באמת שיהיה לנו את הרצף של הדברים, כי ברגע שיש לנו את הרצף, זה פאזל כזה שאני כאילו, אם אני אראה לכם רק חלק אחד מהפאזל, לא תבינו מה אני רוצה. אבל אחרי שאני רואה את כל התמונה, עם כל הפאזל מורכב, אז אני אומר, וואו, יש פה תמונה, שעכשיו אני מבין מה קורה פה. אז לכן צריך לחבר כל פעם את הנתונים האלה, נתון ועוד נתון ועוד נתון, כדי להתקדם איתם בתוך המודל. הקבלה של הארי בנויה על המודל של ההקדמות, שזה הדברים, הספרים הבסיסיים, שזה אוצרות חיים, עץ חיים, שער ההקדמות, מבוא שערים, במודל הזה. יש קומה מעל זה, שזה הכוונות, שזה כבר שער הכוונות, תראו יש להארי גם שער הכוונות, כוונות של התפילה, איך מכוונים בתפילה וכו'. כדי לכוון בתפילה אני צריך לדעת את הקומה הראשונה יותר, של הכללים עצמם, של ההקדמות עצמם, לדעת מה הרעיונות הקבליים שאני מסביר את המודל על בסיסם, ואז אני יכול להבין מה אני מכוון בתפילה. ויש את הקומה העליונה יותר, שזה כבר הייחודים, שזה כאילו, יש כל מיני ייחודים של שמות קודש, איתם אפשר לעשות, כאילו שזה כבר מודל יותר מסובך, אבל זה הקומה העליונה יותר, אוקיי? אז אנחנו עכשיו, לא, קבלה מעשית זה משהו אחר, שנייה רגע. קבלה מעשית, הטעות הנפוצה שכולם מבינים שקבלה מעשית זה שאני עושה משהו עם קבלה, נכון? לכן זה נקרא קבלה מעשית, אבל זה טעות, זה לא הכוונה לקבלה מעשית, אלא הקבלה מעשית הרעיון הוא שאני עושה השוואות של מלאכים מעולם העשייה, שזה העולם שהכי קרוב אלינו, שעם המלאכים האלה אני רוצה לעשות פעולות. ונגד הקבלה המעשית, יש כבר, אתם תראו גם תיקוני הזוהר, שרשב"י יוצא נגד זה וכו', תסתכלו שם תיקון 66, הוא מדבר נגד קבלה מעשית וכו' וכו', והארי גם כן מאוד לחם נגד קבלה מעשית בעניין הזה, אם כן מקובלים שלאורך הדורות כן השתמשו וכו', אבל הארי באמת לחם בעניין הזה בצורה חזקה. יש סיפור מעניין עם המרחו, שאחרי שהארי נפטר בצפת, הוא ירד לירושלים בתקופה מסוימת, ואז הייתה בצורת בירושלים, והפחה של ירושלים מטעם השלטון העות'מאני, ביקש ממנו שיפתח לו את מעיין הגיחון, כי שם יש מים. חזקיהו המלך סתם אותו, והמרחום באותו לילה ברח לדמשק מירושלים, ואז הארי התגלה לו, יש לו, אמרתי לכם, יש לו יומן אישי כזה למרחום, שקוראים להם ספר החזיונות, כאילו הוא היה רואה את הארי בחיזיון, היה רואה אותו בחלום. אז הוא מספר כל מיני חלומות שהוא חלם, זה יומן כזה מעניין, יש
לו שם סיפורים על חלומות שהוא חלם על הארי, כאילו אחרי שהארי נפטר, והוא היה שואל אותו כל מיני דברים, יש לו גם תיקונים שהוא מספר על כל מיני דיבוקים שהוא הוציא בדמשק מכל מיני אנשים וכו', זה יומן כזה מעניין. חלק מהיומן הזה מופיע בשאר הגלגולים, בשאר ל"ז, שער ל"ח, כל מיני שורשים של כל מיני שמות של צדיקים שאנחנו מכירים, והארי שואל אותו, למה לא פתחת לו את הגיחון? אז הוא אמר לו, המערכו, תקשיב, היום זה הגיחון, מחר הוא יגיד לי, אני יודע מה, תוריד לי גשם, לא יודע מה, לא יצא ממנו, אז ברחתי. ואז המערכו אומר לו, מה, הוא רצה שנפתח לו את הגיחון, מה, נפתח לו את זה עם קבלה מעשית? איך נפתח לו את הגיחון? אז המערכו, הרגע עקץ אותו בחלום, אמר לו, ואיך הגעת לדמשק? כאילו גם שם הוא עשה כנראה זה מה שביתו הגיע לדמשק. ואז הארי מגלה לו שאתה גלגול של חזקיהו המלך, שהיה צריך להיות מבחינת משיח, וחזקיהו סתם את מעיין הגיחון, והוא גלגול של סנחריב, של מלך אשור, ואתה סתמת את מעיין הגיחון בגלל שהוא צר על ירושלים, ועכשיו הייתה לך הזדמנות לעשות תיקון, הוא גלגול של הפכה, של סנחריב, ואתה גלגול של חזקיה, היית פותח לו, היית עושה תיקון. אז המערכו פספס את זה. אני חוזר עכשיו לרעיון הזה של ההקדמות של הקבלה, של מה? כנראה שכבר לא. אז עכשיו, המקובלים בספרד, תראו את הספרות שלהם, דיברו על 10 ספירות, על מודל של 10 ספירות. מה זה המודל של 10 ספירות? אני קצת אסביר לכם על הלוח את הרעיון, שנבין לקראת מה אנחנו הולכים. כן, כן, בכיף. על זה אפשר לכתוב? לא, לא, לא. זה כזה. ויטל. היה אצלו לכתבים בשמה שאבא שלו כתב. עכשיו, מה לא כתיב בפועל? משהו שלו, או מה שנמצא בגניזה? האוצרות חיים זה מה שהיה בגניזה. מה שהיה בגניזה. כן. והעץ חיים... גם היה בגניזה. גם שהיה בגניזה. אז איפה הכתבים שלו? זה 8 שערים. זה שער מאמרי רשב"י, שער המצוות, שער הפסוקים, שער ליקוטי תורה, שער הגלגולים, שער הכוונות, שער המצוות, ויש לך שער מאמרי רשב"י. כן. ואם עושים את ההשוואה, יש כל סוגי הכתבים האלה. חופפים? כן, כולם חופפים, כן. פה יש לו ניואנסים אחרים, ופה הוא מרחיב יותר, פה הוא יותר מקצר. מי שעשה מודל מעניין זה הבן איש חי, הוא עשה ספר שנקרא דעת ותבונה. בספר הוא לקח 53 נושאים שעניין אותו, בתוך קבלת הארי, ובכל פרק, בכל נושא כזה, הוא הראה איך המערכו כתב בשער הכוונות את ההסבר, איך הוא כתב את זה בעץ חיים, איך הוא כתב את זה בשער הפסוקים, ואז אתה יכול לעשות השוואה, לראות איפה הארי קיצר, איפה הארי הרחיב, באופן הזה. אז הספר לא נותן לך רצף של כל קבלת הארי, זאת אומרת, אחרי שאתה יודע לפחות את נגיד את האוצרות חיים, אם תלך לדעת ותבונה, אתה תבין מה שעשה הבן איש חי. הספר הזה שהוא עשה, שלמעשה זה כתבי המערכו, שהוא ערך אותם ב-53 נושאים, הוא הוסיף 3 הקדמות לספר, שזה כתיבה שלו, של הבן איש חי, ששם הוא מנסה להסביר כמה דברים, אחד מהם שהוא יפה, והוא אומר, למה המקובלים תמיד קראו לדברים האלה בצורה של אור, צורה של אורות. אנחנו נראה את ההתפשטות של האורות, הערות וכו', כל המושגים האלה דיברו אותם בצורה של אור, וזו השפה הקבלית, והוא מסביר, א', בגלל שאור זה הדבר הכי יקר אצל האדם. אז שרצו לדבר על משהו יקר, ערך, אז דיברו על אורות. זה אחד, ושתיים, השפה הקבלית, יש לה בעיה, מה זאת אומרת יש לה בעיה? אתה רוצה להסביר פה דברים מאוד רוחניים, שקשה למצוא לזה הסבר בשפה עצמה. אז אתה רוצה להגיד לאדם איזה משהו כזה רוחני, אתה אומר לו, יש פה אורות. כן, כדי להסביר לו את המודל, אבל זה גם, אומר, גם אור זה אפילו הגשמה, זה לא דבר רוחני, אבל זה היצירה של השפה, אי אפשר לדבר בצורה אחרת. הוא כמובן מזהיר שמה שלא לעשות הגשמה, כביכול לרעיונות, כי אנחנו נראה שאנחנו נתחיל לדבר במודלים של כביכול של אדם, של גוף, דברים כאלה, אבל לא להגשים את הדברים, אלא
להבין שהקבלה ניסתה לדבר בשפה מסוימת, כדי לעשות לנו לקרב השכל את הדברים בהיגיון. אז ניסו לצייר לנו את זה בצורה של גוף, דברים כאלה, אבל חלילה אין פה לא גוף ולא דמות הגוף וכו' וכו'. הקבלה עד העידן של הארי דיברה, אמרנו, ברמה של 10 ספירות, כאשר היא באה להתמודד עם שאלה מאוד קשה. אותו דבר, אבל עכשיו אנחנו כבר מדברים עם מודלים יותר משוכללים, יש לנו גם כן פרצופים. אבל עד העידן של הארי, הכל התחיל תמיד על 10 ספירות, ואני מראה מה המהפך שעשה הארי. כאילו פתאום הארי בא והתחיל לדבר גם בשפה שונה, מהשפה שהייתה מקובלת עד העידן שלו. קבלה מנסה להתמודד עם שאלה מאוד מעניינת. יש לנו, כאילו לקדוש ברוך הוא הם קראו בצורה של אין סוף, כאילו זו השפה הקבלית, קראו לו אין סוף, בסדר? אז הנה, בראשי תיבות אין סוף, כאילו אין סוף לכוחו וכו' וכו', ככה הם הגדירו אותו בצורה הזאת, כי אנחנו נראה שאחרי זה, ההגדרה, קדוש ברוך הוא, היא הגדרה פה במהלך הפרצופים. ולכן אני מגדיר את זה בכוונה בהגדרה של אין סוף, כדי שנבין את השפה, שנבין את השפה עצמה. עכשיו, השאלה היא ככה, בתוך האין סוף, נוצר לי פה בסוף בן אדם למטה, נכון? עכשיו שהקבלה מנסה להתמודד עם השאלה, איך מהאור העצום הזה של האין סוף, נוצר פה אדם תחתון למטה בסיפור. כאילו, זה לא מסתדר. והקבלה תנסה להסביר מה קרה פה בתהליך בין האור מפה, עד שזה הגיע פה למטה. אז קודם כל אנחנו יודעים שלאינסוף יש תוכנית, יש לו תוכנית עבודה שאיתה הוא יצר את כל העולמות, למה הוא יצר את האדם, זו השאלה שהתמודדו איתה גם המקובלים וגם הפילוסופים, וזה בפרק הראשון פה, בהצהרות חיים הוא ידבר על זה מאוד בקצרה, אבל זו שאלה שהציקה לכולם, לא רק למקובלים אלא גם לפילוסופים. אז רגע, זה כבר תירוץ שהוא נותן, אבל כאילו השאלה שהם התמודדו איתה, למה הקדוש ברוך הוא צריך את האדם פה בסיפור? לפני זה היה הוא אחד ושמו אחד, הוא היה, הוא הווה והוא יהיה, מה הוא צריך את הבן אדם? ברא פה עולם לתקופה מסוימת, למה הוא צריך את הבן אדם פה בתוך התהליך? כן? אז כל אחד ניסה לתת לזה הסברים, למה האינסוף צריך שיהיה פה בן אדם פה למטה. בשביל הבן אדם הזה למטה, האינסוף יצר גם את כל העולמות בדרך, אנחנו נראה את הרעיון הזה. אז הפילוסופים נתנו לזה הסברים מסוימים, הקבלה נותנת לזה הסבר מסוים לפי דברי הארי, אנחנו נראה שהרמח"ל נתן לזה הסבר נוסף, אנחנו כבר נראה את זה לאט לאט בתוך הספר. לא, כאילו אנחנו נדבר, כאילו למה צריך את האדם בתוך המערכת, כאילו בשביל לברוא את האדם פה נוצרו כל העולמות למעלה, אז אם הוא רצה אדם, אז הוא יצר את העולמות שלפניו, השאלה למה צריך פה את האדם בסוף התהליך, אז זה הפרק הראשון שאיתו הוא מתמודד, אבל מה שהקבלה תנסה להסביר, זה איך האור הזה עובר הרבה צמצומים בדרך, כדי שהאדם פה למטה יוכל לקבל אותו. אני אתן לזה הדגמה, אור השמש. אור השמש, אם אני עומד בחוץ, זה שמש חזקה, נכון? אני כאילו, יש לי אור חזק, קשה לי להסתכל עליה וכו'. אם אני רוצה כן לקבל את אור השמש בצורה יותר פחותה, שאני יכול לסבול אותו, אני אכנס לתוך מבנה, נכון? כשנכנסתי לתוך מבנה, יש לי אור בחדר, אין לי שמש ישירה עליי, אני גם לא מתבונן בשמש כרגע. האם אור השמש בחוץ השתנה? לא. מה שהשתנה זה אני נכנסתי לתוך איזה צמצום, שזה הבית, נכון? שהוא מצמצם לי את אור השמש. אבל עדיין יש לי פה אור בתוך החדר. אם אני רוצה ממש לצמצם את אור השמש לגמרי, אז אני אסגור את התריסים, אסגור את הגלונות, ואז יש לי חושך בתוך החדר, נכון? עוד פעם, השינוי לא נעשה בשמש, אלא השינוי נעשה אצלי במקבל. ככל שאני אעשה יותר צמצומים, יותר מסכים, אני אקבל את האור בצורה שאני יכול יותר לספוג אותו, נכון? אז אנחנו נראה שהקבלה תסביר מה קרה בתהליך בין אור האינסוף, כמה האור הזה עבר צמצומים, מסכים, עד שהאדם פה למטה יכול לקבל את האור הזה. זאת אומרת, אם האדם הוא חלק אלוקה ממעל, אז הוא מקבל פה את אותו אור, הוא חלק מהאור הזה, אבל הוא מקבל את האור הזה בצורה מאוד מצומצמת, שזה הנשמה שלו, שאיתה הוא יכול לקבל את הנשמה הזאת לתוך הכלי שנמצא הגוף.
ואנחנו נראה שהעולמות למעלה גם עברו צמצומים בתהליך. עכשיו, הקבלה דיברה על המודל של 10 ספירות, שאנחנו מכירים את השמות שלהם היום, בצורה כמו שהארי קבע את השמות הסופיים, אנחנו נראה שהיו שמות שגם בזוהר קראו להם בשמות אחרים, ואפילו גם בספרד, בתקופת הראשונים, קראו לזה גם בשמות אחרים, אבל כולם זה אותה שפה בסוף. השמות שאנחנו יודעים היום הסופיים הם בצורה כזאת, ספירה הראשונה היא כתר, אוקיי? ספירה שנייה היא חוכמה, ספירה שלישית היא בינה, אחרי זה יש לנו חסד, יש פה עוד מצב שנקרא דעת, אני אדבר עליו בהמשך רגע, חסד, אחרי זה יש לנו גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד ומלכות. זה המודל של 10 ספירות. עכשיו, מה זה המודל של 10 ספירות? זאת אומרת, האור עצמו, אם אני רוצה ליצור באור הדרגה, הרי אני יכול להגיד, תראה, האור הוא שווה כולו מלמעלה למטה, אבל איך אני יודע להבדיל באור, להגיד מה ההתחלה של האור, ומה האמצע של האור, ומה הסוף של האור? אז אני חייב ליצור בתוך האור הדרגה. מה יוצר לי את ההדרגה בתוך האור? זה המערכת של הספירות. זאת אומרת, אם אני אגיד שהכתר הוא התחלה של האור, אז אני יודע שהמלכות היא הסוף של האור, נכון? אז אני למשל, אם אני אדבר איתכם היום ואגיד לכם למשל אור מספירת המלכות, אז אני יודע שאני מדבר על הסוף. אם אני מדבר איתכם על האור של הכתר, אז אני מדבר איתכם על האור של ההתחלה. אם אני מדבר איתכם על האור של התפארת, אני מדבר על האור של האמצע. זאת אומרת, המערכת של הספירות היא נוחה לי כשפה להסביר מה ההתחלה, מה האמצע, מה הסוף, כן? וגם לדעת מאיזה בחינה אני מדבר. בכל דבר, מאיזה עוד פעם, מההתחלה, מהאמצע, מהסוף וכו'. גם כל ספירה יש לה את התפקיד שלה בתוך המערכת, אוקיי? עכשיו, המקובלים בספרד בהתחלה דיברו על 10 ספירות בלבד, כתבו ספרים על השמות של הספירות, על הכינויים של הספירות, מה כל אחת פועלת וכו' וכו', ולא דיברו על העניין של פרצופים. עכשיו, דיברו גם על מודל של ספירות בצורה שהזוהר קורא לה חד סמכה, זאת אומרת סמך אחד, קו אחד. הנה יש לנו מודל של קו אחד, כתר למעלה, חוכמה וזה, בצורה הזאת, 10 ספירות מדורגות, אחד מעל השנייה, אוקיי? אנחנו נראה כשהארי מגיע לרעיונות של הפרצופים, כבר מדברים על מודל לא בצורה של קו אחד, אלא בצורה של 3 קווים. מחולקים, עוד מעט נחלק את זה, נראה איך זה בא. אז עכשיו, בכתר יהיה אור בשפע יותר גדול, פחות אור יהיה בחוכמה, פחות אור יהיה בבינה, וכו' עד שאני מגיע למלכות. בדיוק. ואנחנו נראה אפילו שהזוהר קורא למלכות, הוא אומר, לית לה מגרמה כלום. זאת אומרת, אין לה מעצמה אור עצמי, אלא היא מקבלת את האור שלה משאר הספירות. כאילו, אין לה אור עצמי, כאילו הדילול נעשה במערכת מלמעלה למטה, ועד שהמלכות אנחנו מגיעים אליה, אז הוא קורא לה דלה וענייה, זאת אומרת, כאילו אין לה אור עצמי ביחס לשאר הספירות בתוך המערכת. כן, כן, כן. אחרי זה אנחנו נראה שגם יש עולמות, כאילו מעבר מעולם לעולם יוצר עוד צמצום, עוד מסך. אנחנו נגיע לעולמות שנקראים עולם העקודים, נקודים, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, נראה את התהליך גם בתוך העולמות, שזה יוצר עוד צמצום ועוד מסך ועוד מסך וכו'. עכשיו, לשמות האלה אנחנו יכולים לראות גם בזוהר שמות קצת שונים, אבל זה השמות שאיתם אנחנו נעבוד, כי זה, ככה הארי כבר כינה את השמות של הספירות. לדוגמה, נגיד ספירת הגבורה, בזוהר אתם יכולים למצוא מקומות שקוראים לה פחד יצחק. פחד יצחק, גם היו מקובלים בספרד, שלא כתבו את המילים ספירת הגבורה, כתבו פחד יצחק, אז אנשים ידעו שפחד יצחק זה גבורה, כאילו עכשיו אנחנו יכולים לזהות בתוך הזוהר, פחד יצחק, הוא מדבר על ספירת הגבורה. יש בזוהר, אתם יכולים לראות שהוא כותב גדולה, לספירת החסד, כן? השם הפסוק, ובאך דוד השם, לך השם הגדולה, והגבורה, והתפארת, והנצח ועוד. אז הנה גדולה זה כנגד חסד. יש מקומות שאתם יכולים למצוא, למשל לראות שמלכות נקראת חוכמת שלמה.
כן, יש לנו חוכמה למעלה, ויש לנו חוכמת שלמה שהיא חוכמה יותר נמוכה. בזוהר אתם יכולים לראות שהוא קורא לפעמים לחוכמה פה, חוכמה עילה, חוכמה עליונה, ולחוכמה של המלכות הוא קורא חוכמת התא, חוכמה תחתונה. זאת אומרת, כל אחד הגדיר את הספירות בשפה שלו. לא, אז זה מחשבה משהו אחר קצת, אבל כאילו מחשבה זה גם החוכמה, כן, כן. מה? כל אחת מהמידות יש לה תפקוד אחר. עכשיו, יש ספר שכתב רבי יוסף ג'יקטיליה שנקרא שערי אורה, שהוא חיבר ספר של 10 פרקים, בכל פרק הוא מדבר על ספירה אחרת, תפקיד הכתר, תפקיד החוכמה, מה הפעולות שהן עושות וכו' וכו', וגם כינויי הספירות. זאת אומרת, אנחנו למשל, אתן לכם דוגמה, נגיד למלכות קוראים זאת. אם תחנה עליי מלחמה לא יראה ליבי, תקום עליי, בזאת אני בוטח. בזאת יבוא אהרון אל הקודש. זאת זה כינוי לספירת המלכות. אוקיי? אז יש שמות, כאילו לספירות יש להם כינויים גם כן. אז הוא אוסף שם בספר, זה ספר מאוד מרתק, קל יחסית להבנה, הוא מדבר על המודל של 10 ספירות, כל ספירה עם התפקוד שלה, הפעולות שלה, והשמות של הכינויים שלה, ואז הוא מראה פסוקים מהתנ"ך, איך כל אחת ואחת מהספירות נקראת ומה הכינויים שלה. זה גם, זה אגב, זה ספר שהמערכו גם מאוד ממליץ עליו חלק מהספרים שאפשר ללמוד, כאילו יחסית למקובלי ספרד האחרים. רבי יוסף ג'יקטיליה, דבר מאוד מעניין, הוא מחבר את הספר הזה יחסית בגיל צעיר, כן, אתם רואים שלו ספרים שהוא כתב בגיל 20 ו-21, 23, דברים כאלה, והוא מביא אצלו בשערי אורה רעיונות, אני לפחות מצאתי איזה 3-4 מקומות, שרעיונות שהוא מביא, הוא מביא אותם אומנם בעברית, אבל הרעיונות האלה מופיעים רק בזוהר, כאילו אין איזה ספרות אחרת שזה מופיע, אלא רק בזוהר, ובאמת יש חלק מהחוקרים היום שמנסים לטעון, שהיה חוג של כותבי הזוהר בספרד, זאת אומרת, לא רבי משה דיליון בלבד בספרד הפיץ את ספר הזוהר, אלא היה איזה חוג מקובלים כזה, שהם הפיצו את הספרים עצמם, ואחד מהם היה רבי יוסף ג'יקטיליה. רבי משה דיליון מפרסם את ספר הזוהר אצלו בספרד, כאשר הוא מפרסם אותו בצורה של קונטרסים, הוא מעתיק אותו בכתב יד, מפרסם את הספר בין המקובלים עצמם, ואז הספר מקבל קצת איזה תפוצה בספרד, מאיפה יש לו את הספר אנחנו לא יודעים, דיברנו על זה בשיעור הקודם, שתלמידו של הרמב"ן, רבי יצחק דמן עכו, שומע על הספר בספרד, הוא נוסע מעכו לספרד לגלות את הספר, פוגש את רבי משה דיליון בספרד, הוא שואל אותו מאיפה יש לך את הספר, והוא עונה לו, תבוא אליי הביתה, אני אסביר לך מאיפה יש לי, ובאותו לילה רבי משה דיליון נפטר. אז הוא נשאר עם תעלומה, הוא ממשיך לבית של רבי משה דיליון בגואדלחרה בספרד, פוגש את אשתו של רבי משה דיליון, שואל אותה מאיפה יש לבעלך את הספר, אז היא אומרת לו, תקשיב, זה ספר שבעלי כתב, רק הוא היה צנוע, הוא ידע שאם הוא יגיד לאנשים אם זה הספר, הוא לא צריך למכור אותו, אז הוא אמר שרשב"י חיבר את הספר, ככה אשתו מספרת לו. הוא שואל את האנשים אחרים, מאיפה יש לכם את הקונטרסים שהוא יפיץ, דברים כאלה, ואנשים אומרים לו שכנראה הוא השתמש בשם הכותב. יש בתיקוני הזוהר, הוא גם מדבר על העניין של שם הכותב ושם הדורש. הוא מדבר שם על שמות שאפשר לתת דרשה איתם, או אפשר לכתוב איתם. זאת אומרת, מגלים לך סודות משמיים, ואתה כותב אותם במי שיש לך את הידע של זה. אז כנראה שהוא השתמש בשם הכותב, ואיתו הוא כתב את הספר וכו'. כן, יש לה שמות. לא ניסיתי. אבל ככה הוא מביא שם בתיקוני הזוהר, אני יכול לתת לכם. הוויכוח מהעידן של פרסום הזוהר, על ידי רבי משה דיליון, נמשך במשך מאות שנים, מקובלים רבו לצד הזה, לצד הזה, יש אפילו הרבה רבנים שטענו שזה לא הזוהר של רשב"י, אלא הזוהר שכתב אותו רבי משה דיליון. אמרתי לכם שרבי יעקב עמדין היה עבץ, כתב ספר שנקרא מטפחת ספרים, ששם הוא מתאמץ להוכיח בספר, שאת הזוהר חיבר רבי משה דיליון ולא רשב"י. יש לו כל מיני טענות, שהוא מנסה להביא כראיות לטענות שלו, השפה של הזוהר עצמה היא לא ארמית ירושלמית ולא ארמית בבלית, אלא ארמית כזו ממוצעת, שמות שמופיעים בתוך הזוהר כשמות מקומות גיאוגרפיים של ארץ ישראל, שזה לא מתאים לגיאוגרפיה של ארץ ישראל, זאת אומרת,
רואים שהמחבר לא גר בארץ בכלל, כל מיני טענות כאלה שהיו שם, יש על הקדמת תיקוני הזוהר, איך האגדה של רבא בר חנא ממסכת בבא בתרא, שהיה דור רביעי לאמוראים, פתאום משתרבבת לתוך תיקוני הזוהר, כל מיני טענות שלכאורה נראים על פניו, טענות, יש תשובות לכל הטענות האלה, אבל היה ויכוח במשך שנים. הרמ"ק והארי בצפת מכריעים שהזוהר זה רשב"י וכו', וככה התפיסה המקובלת, אבל תסתכלו, רבי יעקב עמדין שחי איזה 200 ומשהו שנים אחריהם, עדיין מתווכח על הסיפור. יש גם ספר שכתב רבי דוד לוריה, תלמידו של הגר"א, שנקרא קונטרס לקדמות ספר הזוהר, שהוא שם הוא מנסה להוכיח שלא יכול להיות שרבי משה דיון כתב את ספר הזוהר, כי בספרים שהוא כתב יש לו סתירות עם הזוהר עצמם גם כן. אז זאת אומרת, הוויכוח הזה תמיד נמשך, הוא לא נרגע עד ימינו, אבל אנחנו מקבלים את הזוהר כמו שהארי והרמ"ק אמרו שזה רשב"י חיבר אותו. בזוהר, תסתכלו באידרא רבא, בא רשב"י ואומר לתלמידים שלו, עד מתי נטוב בחד צמחא, כאילו עד מתי נמשיך לדבר על המודל של הספירות, של הקו האחד הזה. עת לעשות להשם, ימים קצרים וכולי, ככה הוא מסביר לתלמידים באידרא רבא, צריך להתחיל להתקדם, להתחיל לספר לכם את הסודות של מה שיש הלאה. ואז הוא מגלה בזוהר את המודל שנקרא אדם קדמון, בואו ניתן את המושגים האלה קצת, הוא מדבר על מודל של אדם, מה הפירוש על מודל של אדם? הוא אומר, תראו, בהתחלה המודל של הספירות היה בצורה הזאת של קו אחד, כן? מלמעלה למטה ראינו כתר, חוכמה, בינה וכו' עד מלכות, אבל קרה איזה תהליך באמצע ששינה את המעמד של הספירות, ואז הם התחלקו לדרגה של שלושה קווים, ומזה נוצרו גם הפרצופים, אני אסביר את הרעיון הזה רגע לאט לאט. כדי להסביר איך הגענו לתהליך של התפשטות האור מהאינסוף עד העולמות למטה, אז הוא מסביר קודם כל את הרעיון שנקרא צמצום. בטח שמעתם קצת המושג, נדבר על הרעיון הזה של הצמצום. הוא אומר, תראו, האינסוף בחר איזה נקודה מסוימת, שבה הוא צמצם את האור, זאת אומרת, כביכול הוא פינה את האור שלו מאותה נקודה, וכדי שהחלל הזה יהיה ריק מהאור שלו, כדי שהוא יכניס לתוך החלל הזה אור בצורה מצומצמת, אנחנו עוד פעם אמרנו, אנחנו צריכים מתמודדים עם שאלה, איך מאור האינסוף, אדם יכול לקבל את האור למטה. אז היה צמצום של האור, צמצום ראשוני, שהאינסוף צמצם את האור שלו בנקודה מסוימת, בתוך החלל הזה של הצמצום, האינסוף הכניס קו יותר מצומצם של אור, שבתוך הקו הזה אנחנו נראה יש מה שנקרא עולמות של עיגולים, ויש שנקרא עולמות של יושר. לאט לאט אנחנו נלמד את המושגים לאט לאט, אבל תתחילו לשמוע אותם לאט לאט, ואחרי זה נתחיל להרחיב עליהם כל אחד בנפרד. יש בתוך הקו הזה, יש מודל שקורא לו הזוהר, אדם קדמון. למה הוא משתמש במודל של אדם? בגלל שגם האדם, גוף האדם, גם בנו בצורה של 3 חלקים. לפי הקבלה, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, הוא מאוד מדויק. זאת אומרת, כמו שהעולמות למעלה בנויים בצורה של 3 קווים, גם האדם נעשוי באותו צלם ודמות, גם הוא בנוי בצורה של 3 קווים. יש לנו את הראש של האדם, אוקיי? יש לנו את הקו של האמצע שלו של הגוף, יש לנו יד ימין, נכון? יש לנו יד שמאל, יש לנו רגל שמאל, רגל ימין. אז גם האדם מחולק ל3 קווים. ואז גם אצל האדם, המודל של הספירות מחולק ל3. יש לנו את הראש, שזה הכתר. יש לנו 3 מוחות בתוך הראש, שזה חוכמה, המוח הימני, בינה, המוח השמאלי, דעת, זה המוח האחורי. יש לנו חסד, שזה יד ימין, גבורה, יד שמאל. תפארת זה הגוף, יסוד, נצח רגל ימין, הוד רגל שמאל, והמלכות היא מתחת. זאת אומרת, גם האדם בנוי בצורה הזאת של המודל הזה, של 3 קווים. ואז אומר רשב"י, תראו, יש בחינה שנקראת אדם קדמון. מה זה אדם קדמון? זה המודל של החלוקה, כמו שנראה אדם, זאת אומרת, מודל של 3 קווים, שהוא הקדמון, זאת אומרת, הוא הראשון בתוך המערכת. בתוך המערכת הזאת של הצמצום, האור הזה התפשט בתוך מודל שנקרא אדם קדמון. בסדר? זה כאילו המערכת שאיתה אני מתחיל לדבר בשפה הקבלית. אני רוצה שתדעו בשביל הידע שיש עוד לפני אדם קדמון עוד עולמות, שאף אחד לא מדבר עליהם, לא בזוהר
ולא בקבלת הארי בכלל, מי שקצת זרק נתונים עליהם זה הרמח"ל. הרמח"ל, בגלל שזה עולמות מאוד עליונים, אף אחד לא דיבר עליהם, אף אחד לא יודע מה קורה שם. כן, הרמח"ל קורא להם עולמות התהירו. עולמות התהירו, אבל גם הוא לא מרחיב שם בעניין הזה. אם תראו את הקמיע, האילן הקדוש של הרמח"ל, עם תת, תהירו עם תת, כן, אתם תראו, אבל הוא לא מתכוון לעולמות של התהירו למעלה. אנחנו נראה, כאילו שאני אראה לך את זה במודל. אם אתם תראו את המודל של האילן הקדוש, שזה קמיע שכתב הרמח"ל, שהוא שם עשה איזה תרשים זרימה כזה של כל העולמות, אז הוא מדבר על כדורי התהיר, הוא מדבר שם על בעולמות למעלה, והוא לא מרחיב על זה. אף אחד לא מדבר על הדברים האלה, זאת אומרת, אנחנו יודעים שאנחנו מדברים מאדם קדמון והלאה, בסדר? אבל אנחנו צריכים לדעת שיש גם עוד למעלה, ואנחנו לא יודעים. מהמודל של אדם קדמון ומטה, אנחנו מתחילים לדבר. גם על האדם קדמון הזה לא מדברים הרבה, זאת אומרת, יש נתונים עוד קצרים, גם אתם תראו בקבלת הארי שיכנס לתוך הספר, תראו שהוא מדבר עליו ממש בקצרה, וישר הוא מתקדם קדימה. עכשיו, כדי להסביר מה קורה בהתפשטות של האור הזה, כמה האור הזה עובר צמצומים, אז הוא אומר ככה, קודם כל האור הזה עובר צמצום בתוך הקו, ואחרי זה הוא נכנס לתוך אדם קדמון, שזה עוד צמצום ועוד תהליך. וגם, האור הזה נכנס לתוך הקו, שנמצא בתוך החלל, בתוך הקו הזה נמצא המודל שנקרא אדם קדמון, עכשיו בתוכו, האור הזה יעבור עוד תהליכים, מה קורה? אם אני אקח את גוף האדם, אז יש לי את האדם עצמו, יש מהאדם עצמו אצלנו, אצל כל אחד, יוצא לו הבלים מתוך הגוף, נכון? למשל, יוצא לי הבלים מהפה, נכון? יוצא לי הבלים מהאף, יוצא לי גם הבלים מהאוזניים. זאת אומרת, אנחנו נראה שגם יוצא הבלים מהעיניים. אמנם בצורה מאוד מועטת, אבל יוצא גם הבלים מהעיניים. עכשיו הוא אומר, אוויר חם, כן, יוצא לנו כאילו מעשה תוצאות מתוך הגוף. עכשיו, הרעיון הזה של ההבלים שיוצאים החוצה, בא לתת לי הדגמה ליחסיות בין מה שיוצא לבין מה שיש בפנים. זאת אומרת, אם אני לוקח את גוף האדם, אז מה שיוצא לי עכשיו האוויר מהפה, בערך אליי הוא מאוד קטן, כן? הרי כאילו אם אתה רוצה להגיד, וואו, זה האדם, הגוף שלו, זה הנשמה שלו וכו', עכשיו מה שיוצא לו האוויר חם מהפה, מה הוא ביחס אליו לגוף? הוא כלום. זאת אומרת, גם מה שיוצא החוצה אצלי מהפה, הוא עובר צמצום. גם מה שיוצא אצלי אוויר מהאף, גם עובר איזה צמצום בתוך הגוף, הוא יוצא החוצה. אז הוא אומר, האור הזה שיצא מאדם קדמון, עוד נראה עכשיו, יוצא ממנו הבלים, יוצא לו מהאוזן, מהחוטם, מהפה, יוצא לו הבלים, שזה אורות שעברו אצלו צמצום בתוך הגוף אצלו, והאורות האלה שיצאו החוצה, הם בנו עולמות מחוץ לאדם קדמון. ואז יש עולם שנבנה מחוץ לאדם קדמון, שנקרא עולם העקודים, שהוא ממוקם בין שיבולת הזקן שלו ועד הטבור שלו, כאילו ביחסיות אליו, והעולם שאנחנו מכירים כעולם הנקודים, נמצא מטבורו ומטה עד סיום רגליו, אבל הוא נמצא מבחוץ לאדם קדמון, והעולם הזה של הנקודים, אצלו היה תהליך, אני פשוט נותן לכם את הנתונים, אבל אנחנו נרחיב עליהם בשיעורים הבאים בעזרת השם, אצלו היה תהליך שנקרא שבירה, או תהליך של שבירת הכלים, שמעתם קצת המושגים, ואחרי התיקון של שבירת הכלים, נוצר עולם האצילות, שמתוכו הוציאו את עולמות בריאה, יצירה ועשייה. זאת אומרת, תראו כמה צמצומים העולמות האלה עוברים מתהליך לתהליך, שבסוף העשייה, בתחתית של העשייה נמצא האדם. זאת אומרת, האור הזה עובר המון צמצומים, עד שהוא מגיע אלינו לאדם עצמו. ומה שקבלת הארי מגלה פה בסיפור, זה איך קרה התהליך של השבירה, של הכלים, נראה יותר מה קרה בתהליך של זה, של שבירת הכלים, כי המקובלים לפני הארי לא דיברו על זה באף ספר, ואז הארי מסביר את הרעיון של שבירת הכלים, הוא מסביר את הרעיון של התיקון של העולם הזה, אחרי שבירת הכלים, שנקרא עולם האצילות, איך נוצר התיקון, ואיך האור הזה משתלשל עד שמגיע לאדם פה למטה, בתהליך עצמו גם כן. וזה החידוש עצמו שבא בקבלת הארי, שהוא מסביר את העולמות האלה, שלא נמצא אותם בספרים אחרים, זה אחד. שתיים, הוא מדבר כבר על השינוי שנעשה בין הקו האחד לבין השלושה קווים. שהשלושה קווים יצרו את מה שנקרא הפרצוף. מה זה הרעיון של הפרצוף בקבלה? אז אמרנו עוד פעם שהקבלה היא שפה.
כשאני רוצה לדבר על פרצוף, אז גם אצל האדם, אנחנו נראה, אגב, כשנתקדם עם הספר לאט לאט, אתם תראו שגם איך שהאדם גם נוצר, אז גם עולמות למעלה נוצרו באותה בחינה. גם עולמות למעלה נוצרו באותה בחינה. זה נראה תהליך של עיבור, של יניקה, של לידה, של ההיריון, למה ההיריון מתחיל כך וכך ימים, למה הוא כך וכך חודשים. נראה את כל התהליכים האלה גם בעולמות למעלה שקורים, שהם בדיוק משפיעים גם על הגוף האדם למטה, ונראה, אנחנו נבין את התהליכים האלה תוך כדי גם כן הספר. אמרתי לכם שהוא קורא לרעיון הזה של פרצופים, כי גם אצל האדם, אני יכול להגיד, תראו, יש פה עכשיו איזה תא קטנצ'יק של הפריה של האדם, הנה פה נמצא הבן אדם הזה, אתם רואים פה את הבן אדם בן 80, ככה הוא היה בהתחלה, אתם רואים נקודה קטנה, זהירה, שאני יכול לראות אותה במיקרוסקופ. עכשיו, בכוח, בנקודה הזאת יש את כל הבן אדם הזה, אבל הנקודה הזאת עוברת התפתחות של תהליכים, לאט לאט נהיה עובר, הוא גדל, הוא נולד, אנחנו נבין לפי הקבלה למה האדם הולך על הרגליים, כשהוא נולד, לעומת כל היצורים בטבע שישר מתפקידים וכו', למה גם האדם עובר תהליכים שאצלו זה נקרא לפי הקבלה כניסת המוחין, זאת אומרת גם אצלו השפע הרוחני שהוא מקבל משפיע על התהליכים הגופניים שלו, איך הוא מתפתח, והרעיון של הפרצוף זה כאילו כשאני רואה פרצוף מוגדר, אני יכול ללכת לאולטרסאונד, הרופא יגיד להורים, אתם רואים הנה הילד, אבל הם לא רואים כלום, עדיין יש נקודות שם, זה לאט לאט גדל, רק כשהוא יהיה מודל של פרצוף, אני רואה כבר משהו ברור. אז גם הפרצוף בקבלה מדבר למעשה על מודל כבר מושלם. כשזה לפני זה, בתהליך השבירה, הוא עדיין לא פרצוף, הוא עדיין לא מתוקן, הוא עדיין לא מושלם. אז נראה את הרעיונות של הארי, שהוא מדבר על הרעיונות של הפרצופים, מה השמות של הפרצופים, איך הם נוצרים. אנחנו נראה שמתוך 10 ספירות, נוצרים לנו 5 פרצופים מרכזיים, שקוראים להם ארי חנפין, אבא ואמא, זעיר אנפין ונוגבה. אנחנו נראה את השמות של הפרצופים, איך הם נוצרו, מה הם בתהליכים וכו' וכו', לאט לאט כל פעם נוסיף נתון, עם זה נתקדם בעזרת השם. עד כאן דברנו לערב זה, נמשיך לאט לאט. לאט לאט אנחנו ניכנס לספר, נראה את הדברים בתוך הספר וכו', אבל זה המודל שהזוהר מדבר עליו, וגם הארי מדבר עליו אצלו בקבלה שלו, עם החידושים שהוא נתן ברעיונות האלה.